הרב יהודה פתאיה, שהיה מגדולי הצדיקים המקובלים בבגדד, כותב בספרו שאחד ממעשי החסד הגדולים ביותר שאנחנו יכולים לעשות, זה לעשות תיקון לנפטרים. דהיינו, תפילות ולהגיד תהילים לעילוי נשמתם של הנפטרים. מכיוון שזה פועל מאוד, והנפטרים מאוד מודים לנו כשאנחנו עושים את זה. בעזרת השם, בקרוב אנחנו מתכוונים לעשות תיקון לנפטרים, וכל המעוניין שנזכיר את שמות קרובי משפחתו ויקיריו ואוהביו שנפטרו, יכול להתקשר לקהל תהרוג, ונשמח להזכיר אותו בתיקון הנפטרים.